ניצב משנה חיים מרחב מוריה. היום בסמוך לשעה 7 בבוקר התקבלה במוקד 100 של משטרת ישראל הודעה בדבר אישה שמתבצרת בביתה. כוח משטרה שהגיע למקום נתקל בדלת סגורה בתפקוד קצר, עלה שמדובר באישה שנעלה את עצמה לאחר שפגעה בילדיה. השוטר שהגיע למקום טיפס דרך מודפסת של השכנים והצליח לפרוץ לדירה. התגלה לעיניו מחזה מזעזע שבו שני ילדים בני 5 ו7 שכבו מתים על הרצפה. שנייה, תראה הפלאפונים, הייתה פצועה בחלק העליון של גופה במצב אנוש. צוותי מד"א שהגיעו מספר דקות לאחר מכן למקום החלו מטפלים בה. היא פונתה במצב אנוש כפי שנאמר לבית החולים, וכרגע אנחנו מטפלים בזירת האירוע. האם ידעו לכם מה גרם לאירוע הזה? אנחנו סוברים מממצאים ראשונים של החקירה שהאם הרגה את הילדים שלה, רצחה את הילדים שלה ולאחר מכן ניסתה להתאבד. הייתה לנו עדה במקום, האחות שהייתה איתה במהלך הלילה ישנה. האחות שהייתה עדה לאירוע לאחר ששמעת את צעקות של הילדים ניסתה להיאבק באם שרצחה את הילדים, ולמעשה כשהיא ראתה שהיא לא מצליחה נמלטה לשכן ולצידה. מה אנחנו יכולים לספר על המשפחה? אנחנו לא מכירים אותה, אנחנו יודעים שמדובר בעולה חדשה, עלתה בשנת 2013, כלומר היא פחות משנה בארץ, מרוסיה. היא גרושה, הגרוש שלה כנראה לא בארץ. מעבר לזה אני לא יכול למסור. יש איזשהו חשד למצב נפשי שלהם? אנחנו בודקים את כל האפשרויות. העובדות מדברות בעד עצמן, צריך הרבה תעוזה או אומץ לעשות מעשה כזה. יש לה עוד ילדים? ככל הידוע לנו יש לה רק 2 ילדים, בני 5 ו7, בן 7 וילדה בת 5. מה מצבה של האישה כרגע? היא נמצאת במצב אנוש בבית החולים, מטופלת, הוצג שהיא מונשמת מפה. הרצח בוצע לאחר שהילדים כבר התעוררו? לפי העדות של האחות ומה שעולה לנו מממצאים שאני מסייג את זה מממצאים ראשונים של החקירה, האחות התעוררה כשהיא שמעה את הילדים צועקים, היא ראתה לפחות את הבן כשהוא נוטף דם, היא ניסתה להיאבק לדבריה בהם כשניסתה גם לעשות את זה לבת, היא לא הצליחה, וכשהיא ראתה שהיא לא משתלטת על המצב היא פשוט נמלטה לשכן והזיקה את המשטרה. זה מעדויות ראשונות שלו. איפה הבעל יודעים כבר? הבעל עדיין לא יודעים ולא הכרנו אותו, לא הבעל הגרוש. האחות מספרת מה הרקע לרצח הזה? כרגע זה ממצאים ראשונים, האחות כרגע נמצאת בחקירה ולכן זה מוקדם לקבוע. היא לא נותנת לנו שהם דברים שעולים כרגע, אבל אני מסייג את הדברים, בהחלט אני מאמין שהתמונה תהיה מאוחר יותר.